בתאריך 12/11/1953, בשעה 14:31 בדיוק, בעיר בוטושן ברומניה, בבית החולים הוספיטל מרטניטטה, נשמע בכי של תינוק בחדר היולדות. זה היה הבכי של סבא שמואל. צוות התחקירנים שלנו הצליח lמצוא את המיילדת. Bună ziua tuturor! Am fost moașa lui Șmuel și mă amintesc că nașterea a fost deosebit de ușoară. Mama lui l-a împușcat ca pe o rachetă leu. Sper să mă ierte pentru lovitura pe care i-am dat-o în fund. סבא שמואל, בן לאבא סנדלר ואמא תופרת. התגורר ברחוב פיאצ'ה סטלין בבוטושן. גדל והתחנך בבית הספר קרל מקס מספר 4. ועלה לארץ בגיל 8.5. צוות התחקירנים שלנו גילה שסבא שמואל היה ילד שובב מאוד. ובאחד הימים, לאחר שהושפע מסרט על בריחה מבית סוהר, חפר סבא שמואל מנהרה שלא מביישת את החמאס יימח שמם. צוות התחקירנים שלנו מצא תיעוד נדיר של המנהרה. סיפור נוסף על שכן מבוגר שלא הכיר את הפריסאברס. וסבא שמואל נתן לו לאכול את הסאברס עם הקליפה והקוצים. צוות התחקירנים שלנו שוב הפתיע בתמונה של האדון מאותו היום. יש עוד הרבה סיפורים על סבא שמואל. אפשר לכתוב ספר שלם. אבל הנה גם כמה ברכות. שמואל היקר, מזל טוב להגיעך לגיל 70. עלה והצליח, תצליח בכל מה שאתה רוצה. שיהיו לך חיים טובים ורק בריאות. מאחל לך מכל המשפחה שלנו, משפחת בטט. הרבה בריאות ואושר עם כל המשפחה שלך. המון המון מזל טוב, שמואל היקר. תשמור על עצמך, תשמור על המשפחה. שיהיה לכם רק נחת, בריאות ואושר. אוהבים אתכם, שנזכה לשנה הבאה בעזרת השם. אמן. אמן. היי שמוליק, מזל טוב ליום ההולדת. מזל טוב שמוליק. חברים זה חברים, גם מרמת הגולן וגם כשלא מתראים. יישר כוח. המשיך. בכל מה שאתה עושה, ותעשה את זה על הצד הטוב ביותר. אוהבים אותך? אוהבים אותך מאוד שמוליק. מזל טוב. מתגעגעים, מזל טוב. כל טוב. שמואל, שמואל, כן יובל המבולבל. שמעתי שיש שמואל יש יום הולדת. אז אני מאחל לשמואל יום הולדת שמח. ואני קרח. שקשוקה. שלום שמוליק. שמוליק היקר שלנו. רצינו לאחל לך המון המון מזל טוב. מחליף קידומת. זאת אומרת, אתה הקדמת אותי בשנה. כן. אתה מחליף קידומת לפניי. אז אנחנו מברכים אותך בגלל שאתה תמיד מוביל קדימה. נכון. אז המון המון מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה, נחת מהמשפחה, מהילדים, מהנכדים. תהנו מהבית החדש. נכון. שיהיה לכם נחת עם הנכדים והילדים. ותעבוד במידתיות כדי שיהיה לך כיף. גם כיף וגם פרנסה. וגם פרנסה. וגם לסופיקה, שהיא תהנה איתך ביחד. מהזוגיות. עכשיו יש מטבח גדול, אני מניח שהיא מכפילה את הבישולים. אבל הכל במידתיות. עד 120. עד 120 אנחנו מאחלים לכם בריאות ואושר לכם, לך ולכל המשפחה. אמן. להתראות. אוהבים. ביי. ביי. נפגשים בעוד ב-120, כן? זה ברור. לא, קודם ב-80. אבל המטרה... מקווה שנקווה שנפנה. המטרה זה 120.
להתראות. ביי ביי. שמילה יקר, מזל טוב, 70 שנה. 70 שנה של מיליון צעדים שאז צעדנו ביחד. ונמשיך לצעוד עוד צעדים הרבה מאוד ביחד. ואני רוצה להגיד שאתה חמוד לעלה. אתה אבא מקסים, ואתה חבר, ואתה בעל קסום. ואני מאחלת לנו עוד ביחד. אתה גם קרצייה לפעמים. כל פעם שאתה מגיע אתה מקפיץ לי את הלב. לפני 40 שנה בבריכת ביאליקה הקפצת אותי, וגם לפני כמה ימים הקפצת אותי. לא חשוב, אני סולחת כי אתה חמוד, ואתה מותק, ואת כל האהבה שבעולם, ובריאות שלמה ואיתנה, אתה וסופיקה וכל המשפחה הקסומה שלך. ונמשיך ביחד עוד הרבה שנים עם כל עם ישראל. מזל טוב, ועם ישראל חי. טוב, אני לא ממש יודע להכניס סרטוני ברכה ליום הולדת, אני לא. אז בכל מקרה, אבא יקר, שיהיה לך המון מזל טוב, אני מאחל לך המון אושר, שתהיה לנו בריא, שאתה ואמא תהיו בריאים, שתמשיך, מה שנקרא, להמשיך לעבוד, שיהיה לך נחת מהילדים, שאנחנו, שאני הכי קטן, וגם נחת מהנכדים והנכדות בעיקר, בדגש על נכדות, מהגדולה לקטנה, ושתמיד תהיו מאושרים ותבעלו ותעשו חיים ורק חוויות, ושתמיד נצחק ושיהיה לנו שמח, ובעזרת השם שנזכה לחגוג תמיד עם הולדת, חגים וכל מה שאפשר רק לחגוג. אני מאחל לנו, עד 120 כ-20. אין משהו יותר טוב מזה שאני הייתי רוצה שיאכלו לי, אז אני גם מאחל לך אותו, ושתדע שאני אוהב אותך מאוד. ויאללה ביי. מזל טוב סבא, שתחיה עד 120 שנה. סבא שמואל היקר, מזל טוב ענקי לגיל 70. אנחנו מאחלים לך אושר ואושר, נחת, בריאות. מה את מאחלת? הצלחה. נכון. ועד 120. עד 120. תמשיך להיות מקסים כמו שאתה. תמשיך לעשות לנו חביתות כל מוצ"ש. ושתעלה במדרגות התורה מקסימה שלי. אז מזל טוב. מזל טוב, והכי חשוב, בריאות, בריאות ובריאות. סבא שמואל היקר, מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-70, מאחלים כל משפחת אדם. שתהיה בריא ומאושר, ושיהיו לך עוד הרבה שנים רבות ביחד עם כל המשפחה. יאללה, ביחד. מזל טוב, סבא שמואל. אבאלה, היום אתה חוגג 70, רצינו לאחל לך מזל טוב, שתהיה לנו בריא, חזק, שתמשיך לעבוד ולשרוד. שמואל, לא, סליחה. שמואל, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, אתה תהיה בריא, תמשיך להיות בן אדם שדואג ואוהב, ואנחנו אוהבים אותך, ושנמשיך להתראות עוד המון פעמים. מה זה היה? כן, תוכה. זה, ותקטעו את כל זה, כן? שמואל, מזל טוב, שתמשיך להיות בן אדם טוב. שמואל, הרבה מזל טוב, פרנסה, הצלחה, סגסוג, ושתהיה בריא אחרי הכל. שמואל, הרבה מזל טוב, עד 120, שתמיד תהיה מאושר, שמח, ולעוד המון שנים. אמן, תהיה בריא, אוהבים אותך. אוהבים אותך, שמואל! חיים שלנו אתה, כפרה עליך! אני אוהב אותך! דומנו שמואל, מזל טוב דרגי. מה אתה לא יודע, אתה כבר בן 70, מה עושה אחלה קרח, מפתיד אנשים, עושה הבהב ככה מאחורי, זה יפה ככה? מה זה עוד שנייה אתה נכנס לגזה עם חיילים? אני אומרת לך, אין לי מה להגיד לך, רק מזל טוב, הרבה בריאות, כל מה שמסביב זה בונוס. אם מישהו סיפר לך בטעות או לא בטעות,
שחק אותה מופתע, תיכנס, תאכל עוגה עם דובדובן, וספי סנטוס, אוהבים אותך מלא, מוצ'ו. מזל טוב עד 120 שנה, אוהבת אותך מאוד, מאחלת לך רק אושר בריאות, תהיה בריא, תמשיך להיות איתנו. אנחנו משפחה גדולה, אנחנו צריכים אותך, אוהבת אותך מכל הלב, אני. אבוש! מזל טוב, יום הולדת 70. לא צעיר, אבל אתה בהחלט מתנהג וחש את עצמך הרבה יותר צעיר מהמספר הזה. אני מאחל לך בריאות, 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 לפני הכל, שקט, נחת מאמא, נחת מאיתנו, נחת מהנכדים, מהנינים, מהניני נינים, מהניני ניני ניני נינים. וזהו, שיהיה לך רק סיבות לחייך ולצחוק ולהשתעשע ולספר את הסיפורים, סיפורי הגבורה שלך, את הבדיחות, ירידות על מרוקאים, כמו שאתה אוהב, שרק נחת, אוהב. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, 'cause you're gone.